פייט זון חבר'ה. בהצלחה. ניר, תפתח מובר, תעיץ כמה שאתה יכול, אוקיי. אתה תצא לכיוון, תהיה מתחת לגרמפי בין המוחים. אביב, כיוון ובוא. אוקיי. קצה מספר אחד. גרמפי, מה כיוון שלך? יש לי את הקדמי גובה 34, 37. מה כיוון? קיבלתי, אני לוקח את גובה 34, ויף ואסף, תתחילו להתכוון לכיוון 290. אוקיי, 290, טילפל מלא. מצוין. פוקס 3 מניקו. אני יודע, זה כבר מכוון לשני. אתה רוצה אותנו גבוהים או נמוכים? אנחנו כרגע נמוכים, זה בגובה 10. אוקיי, אני פול מסרט, אני מספר 2 אחריך. אם אפתח שמאלה, נתן תצא לכיוון השתמת. אתה נשגר עליו גם? יש לי טיל עליי. שגר, שגר, שגר. דפנטיב. שגרתי עליו. הרבה דפנטים בבקשה. גרמפי דפנטיב. ניקו קולד, ניקו קולד. אני מקח גובה 26, אני לוקח גובה 32. קיבל. ניקו, הפלת אותו. מעולה, מעולה, מעולה. אוקיי, יש שם עוד זוג, גובה 20 וגובה... עם הדרוק מתיקים. יש שם עוד זוג, גובה 23, אני הולך אליו. איך אתה במצב? קיבלתי ניקו מטפל. יש שירה לי. שיגרתי עליו? דימה, דבר איתי. נתן, דבר. שיגרתי גם לשני, אני אצא במשך. אני לא רואה אותו. מבאר מלא, נשאר גובה 6. אני מתחיל להתחבק. אני מעלה. גובה 6. אוקיי, אני בא לעלות לך, שיגרו עליי. תגן, תסתובב 180 מעלות. אני מתחבק מטיל עכשיו, גובה נמוך. מעולה, מעולה, מעולה. אתם חוזרים אחורה? כרגע אסף וזיף מתייחסים לו בגובה 9. אם אתה חוזר דרך צפון או דרך... יש גובה 19 מולי. לא רואה אותו על הדאטה. תחזור. הוא פה. אוקיי, ויף עושה פרס על ההוא בגובה 19. אני גם הולך אליו. נתן, תחזור צד ימין שלך, יאללה, תתחיל לעבוד. עוד אחד בגובה נמוך כנראה. איך יש גובה 25? כולם בגובה נמוכים מול... ויף עושה ירי על איזה שבגובה נמוך. אני אהיה גובה 25 ואני אעשה לתפוס אותו. גובה 6, נו נו, שגר עליו. 3 של ויף, קרנק ימינה. פוקס עליו. אני מתייחס שמאלה. יש אחד בגובה 5 שמתחיל לסכן אותי, את ויף. קצה הגנתי. אוקיי, מי שיגרו עליו גובה 18. ויף חוזר אחורה. אני נפגעתי. תהיה, תמשיך שם בנמוכים. נתן, תמשיך בנמוכים. תשתדל... היה גובה נמוך כנראה. לא לדבר. תראו אותו מאחוריך. ויף מושך כיוון מזרח, גובה 0 מבאר מלא. נתן, פנייה לשמאל, פנייה לשמאל, גובה 6. ניקו, פוקס 3 על גובה נמוך. טיל עליי, טיל עליי. פוקס עליו. נבזק.
אוקיי, נראה שנשאר רק עוד אחד בצד מערב שלנו. רובה 9, ויף מתייחס. חיובי, אז נשאר אחד, נשאר אחד. פוקס 3 עליו. פוקס 3 של ויף גם כן. ניקו מתייחס. זה היה קרוב. ויף בפרס, ויף בפרס על הבחור שבתוך הוואדי. פוק 3 עליו.